אז כן, מה קורה חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. חברים, רגע לפני שנתחיל, כל מי שלא נתן בלייק, נתן בסאב והפציץ בכפתור הפעמון, תנו בפעמון כדי לדעת מה אתה עולה לסרטון חדשים. חברים, מה אנחנו עושים היום? היום זה סרטון מאוד מיוחד על GTAV מודים. אז רגע, סטופ, רגע לפני האינטרו, אחרי שנתתם בלייק מקווה, ובסאב. חברים, אם אתם רוצים עוד סרטון שבסרטון הבא שלי, חברים, הסרטון של היום, זה עובד על חברים מפה של GTA San Andreas. כן, כן, חברים, GTA San Andreas ב-GTAV. אז חברים, אם אתם רוצים שהסרטון הבא יהיה מפה של GTA Vice City, בואו ננסה חבר'ה להגיע ל-20 לייקים. אם נגיע ל-20 לייקים, אני עושה, הסרטון הבא שלי זה על המפה של GTA Vice City. עוד פעם אני אומר, 20 לייקים, המפה של GTA Vice City תהיה בסרטון הבא. אז אינטרו ומתחילים. This could be us. So back to what I was saying. This could be us. אז חברים, כמו שאתם רואים, מה שאנחנו צריכים לעשות חבר'ה זה להגיע בדיוק למיקום הזה. אם אני לא טועה חבר'ה, המפה נמצאת איפשהו כאן בערך. אז חברים, אוטו זה לא יספיק בכלל. אז כמו שאתם רואים, יש לי מודים. אז מה שצריך לעשות חבר'ה זה להזמין מטוס. אז וקל ספונר, לא, זה המוד הזה לא טוב. אני אקח את ההיידרה בקליל, אז הנה כמו שאתם רואים, הנה ההיידרה חבר'ה, ואנחנו מוכנים לזוזה, אני מקווה שאנחנו נפוצץ פה בקליל. האמת חבר'ה, אני אף פעם לא נסעתי בהיידרה, במטוס, במחשב, סליחה, אז אני לא יודע אם איך לטוס חבר'ה עם ההיידרה, אני רואה איך אני בסון יודע. איך אומרים? אופה, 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 אוי שיט, אוי שיט, אוי שיט, אוי שיט, אוי שיט, אוי לא, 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 לא! מה זה, איך לא התפוצצתי? חשבתי באמת למות. וואי, זה קשה לטוס במחשב, נשבע. וואי, זה ממש קשה, חבר'ה, לא ציפיתי. אז חברים, אנחנו עכשיו טסים למפה, חבר'ה, של הסן אנדריאס. אבל פעם אני אומר, חבר'ה, אם אתם נהנים מה-GTAV ומהסרטונים, וואו, אז מאוד קשה לטוס על מעבד שליטה. מה שאתם צריכים לעשות זה לתת לייק, לתת צהב, ואם אתם רוצים חבר'ה שהמפה, אוי, לא, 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 אומייגאד, חברים, נראה לי עשיתי מאוד שלא יארס לי, וואי, לא, לא, אני יוצא מזה, אני לא יודע איך לטוס חבר'ה, נשבע על זה, עשיתי מאוד שאני לא יכול להתפוצץ, אני צריך לבטל את זה כי זה לא כיף. אז חברים, איפה הייתי? כן, שאם אתם רוצים חבר'ה שהסרטון הבא יהיה Vice City, מה שאתם צריכים לעשות זה לעשות לייק. אם נגיע ל-20 לייקים, יהיה המוד הבא, הסרטון הבא זה של מפה של GTA Vice City, וגם תרשמו חבר'ה בתגובה, אם בא לכם. וואו וואו, חבר'ה, המפה נראית זוועה, קודם כל אני חייב לעשות שנראה הרבה יותר. רגע, ווטר. ליר, או! סוף סוף, עכשיו אפשר לראות. חבר'ה, אני פשוט לא יודע איך להטיס את הדבר הזה. אני גם לא יודע אם המוד עובד, כי אני רק עכשיו נכנסתי למשחק פעם ראשונה, אבל המפה אמורה להיות שם. איך אני עובד למטה? וואי, זה מאוד קשה. הנה, ככה. זה פסה שאפשר לחבר, אבל חבר'ה, אפשר לחבר שלט של סוני. אפשר לחבר שלט של אייקבוקס. יכול להיות, אני מגיע. אז בינתיים חבר'ה, זה לא מעניין איך שאני טס, בינתיים זה ספיד, אז שנייה חבר'ה. הופה! הופה חברים, נראה לי אני רואה את המפה, נשבע, אני רואה את הבניינים שם. חברים, אני מתקרב. אם חבר'ה, אני שום לכם עכשיו זומים, אתם רואים את הבניינים, אני רק רוצה לראות את כל המפה, לחקור אותה. וכמו שאתם רואים חבר'ה, אנחנו מתקרבים לסוף המפה. כמו שאתם רואים, אנחנו כאן, בערך המפה אמורה להיות כאן. וכמו שאתם רואים, אין שום בניינים כאלו, רק פה, באמצע, איפה שהמצבן. אז הנה חברים, הנה המפה, עכשיו אני לא דואג, אני יודע שהמוד עבד. אני רק צריך להגיע לשם, ובינתיים זה פשוט איתי. אז אני שנייה אגיע לשם, אז חברים, שנייה חוזר. We'll be right back.
החייזרים, ועכשיו אנחנו מנסים לבדוק את הפאקינג במפה. למה אני נוסע עם הרכב של החייזרים? לא יודע, אני ממש אוהב אותו. אז כן, חברים, אנחנו מקיפים את כל המפה. אז בינתיים, כמו שאתם רואים, יש לנו את הערים. מה זה? אוללה, חבר'ה. יש לנו מנהרה מטורפת, תת-קרקעית. היי, אומייגאד, חבר'ה, תראו את העיר הזאתי. אימאלה, לא. שיט. חבר'ה, הצעתי בזמן את הרכב. עוד שנייה, והייתי מתרסק. אז הנה, כמו שאתם רואים, וואו. איפה המייסבנק? המייסבנק הישן. זה המפה של סן אנדרס, כן, אבל אמור להיות פה את המייסבנק. אימאלה. אולי זה המפה של ה-GTA-IV ואני התבלבלתי? חברים, נראה לי התבלבלתי, נראה לי זה המפה של GTA-IV. או שיכול להיות זה כמה מפות מחוברות ביחד, אני כבר לא יודע. המפה הזאת היא ענקית. אומייגאד, תראו את הבניינים האלו, הבניינים האלו לא היו ב-GTA-IV. ב-GTA סן אנדרס, סליחה. נראה לי חבר'ה זה כמה מפות מחוברות ביחד. מה זה? דולרין, לא יודע, אולי זה סקול נראה לי. הנה הגשר של סן פרנסיסקו, כן, זה נראה לי חברה GTI-V. כי זה סן פרנסיסקו, או שזה נראה לי הגשר של ניו יורק, אם אני יודע. אני לא מבין בכל הדברים האלו. אני לא מאמין שאני אשכח חברה נוסע על הגשר. אני לא יכול לעלות, בוא ננסה. הנה. תראו את הבניינים האלו, זה מטור רב, בא לי חבר'ה לעלות למעלה. אישית. בוא נעלה למעלה. אשכרה אפשר לעלות למעלה, לא מאמין. זה נדמה לי, או שנראה לי הוא יותר גדול מהמייז, נשבע על זה. תראו איזה מטור רב, איך זה נראה מלמעלה. תראו איזה ענק, מה זה? חבר'ה, זה נראה לי בניין יותר גדול מהמייסבנק, נשבע על זה. תראו את הספינה הזאתי. וואי, חבר'ה, זה אחבה לחקור. מה זה, מה יש בפנים? נראה לי חבר'ה, המקום הזה יותר גדול מהמייסבנק. קופצים, אוו, שיט. האם נקפוץ על הגלגלים? אוו מיי גאד. טוב, כמו שאתם רואים, חבר'ה, יש פה בניינים ענקיים. נראה לי, חבר'ה, עשיתי טעות, וזה המפה של ה-GTA-IV. אני עוד לא יודע, כי המקום הזה מטורף, יכול להיות זה כל המפות וכל המשחקים שמחוברות ביחד. חברים, המקום הזה מטורף. זה נראה לי כן, המפה של GTI-V. פה זה הכנסייה. וואי, זה מגניב. בלי לעלות על הגשר. כן, חבר'ה, אני מזהה את הגשר הזה מ-GTI, וצירקתי גם שהיה לי פלייסטיישן 3 ב-GTI-V. חברים, זה לא GTA סן אנדרס מפה, זה מפה של GTI-V. סורי על הבלבול, אבל זה פשוט מטורף. וואו. טוב, בדקנו חבר'ה את כל העיר פה, את רוב העיר, אני פשוט לא רוצה לבזבז לכם זמן. בינתיים חבר'ה, המקום הזה מפחיד. תראו איזה ענק המקום הזה. לפני שנעלה על הגשר לסיום הסרטון, בא לי לבדוק את הצד הזה. אומייגאד, אני רואה המבורגר, מה זה? בורגר שופ? מה זה, מסעדה? או שיש פה סתם המבורגר. אשכרה מסעדת המבורגרים, נודר נדרים, ויש פה גם תחנת דלק. וואי, זה מגניב, חבר'ה, נשבע. בינקו, בנק. זה חבר'ה הצד היותר דרומי, אם אני לא טועה, של העיר. אותו גשר, כמו זה. ונכנסים, חברים, אומייגאד. הנה ספינה של מכולות.
חברים, תראו איזה יפה, זה מה זה? נשבע זה מפה יותר יפה מה-GTAV, נודע נדרים. וואו וואו, איזה גשר אדם כבר זה. אוי אוי, אומייגאד, זה שני נראה כאילו אני נופל. יש פה די הרבה באגים, אני לא אשקר חבר'ה, יש פה מלא גליצ'ים ובאגים, אבל בסדר, לא נורא. אבל תראו איזה מדויק זה למפה של GTAV. הרכב כמו שיט פאנגים, תיזהר הכי יקר. אז חברים, כמו שאתם רואים, אם אני אגיע לנקודת הצפית הכי גבוהה במשחק, כמו שאתם רואים, הנה המפה של ה-GTAV והנה המפה של ה-GTAV. תאמת חבר'ה, המפה של ה-GTAV נראית גם ענקית, אולי אפילו כמעט בגודל של ה-GTAV, לא יודע למה, אבל הבניין הזה, כמו שאתם רואים, חץ חץ חץ, הוא נראה לי הרבה יותר גדול מהמנסמן. או שהמנסמן גדול, לא יודע, אבל הוא מלמעלה, זה נראה ענק. אז כן חברים, זה הסרטון היום. אז כן חברים, מקווה שנהנתם, אם אהבתם, פרגנו בלייק, שימו סאב, תפעילו פעמון. חברים, אני עוד פעם אומר, אם נגיע בסרטון הזה ל-20 לייקים, יהיה חלק שני שבו אני עושה חבר'ה מוד על מפה של בדיוק אחד אחד של GTA Vice City. יש לי כבר את המוד, יש לי הכל, הכל מותקן, אני פשוט לא הלכתי לצד הזה של המפה. אז חברים, עוד פעם אני אומר, אם אתם רוצים שהסרטון הבא יהיה של GTA Vice City, תפרגנו בלייק, 20 לייקים ואנחנו נהיה. הסרטון הבא שלי זה מוד של מפה של GTA Vice City. חברים, מקווה שנהנתם, תנו בלייק ובסאב. ונתראה חברים בסרטונים הבאים, ועד הפעם הבאה, אוטרו חדש ויאללה ביי.